הבית שלי, אין עכשיו הבית שלי. כשתגמר השבעה, תקבלי את הבית בחזרה. ויתקדש מרבה. מר! צריך לעבור בבית ולבדוק שכיסו את המראות. והכיסאות לכיוון מערב, בסדר? תאמיני לי, אנה, אני מבין אותך. אבל את יודעת, זה רק לשבוע. ממתי אנחנו אוכלים בשר בשבעה? הרם, לא אוכלים בשר בשבעה. ולא, לא. כיפה. חדוק דקל שמעלי קרן נסתי שופו וזירה. זונה. תעשו לי אולה. יאללה, סי תחיד את דקל שר. השבעה הזאת, לנדר. זאת ההזדמנות שלך להתלבש עלה. ולא, לא. מה עושה פה? בא לתפילות, מה קרה לך, ויביה? אני לא חוזרת אליה. תגידי לי כבר מה מפריע לך ונגמור כבר עם החר, זה מספיק. עוד פעם אחת אתה נוגע בי, אני מרסק לך את העצמות. אז אם לא תיתן, לא תאבד רק אותי. גם את הכבוד הפזרה שלך תאבד. שכתוך לס. אתה קודם כל איך תביא ילד. אחר כך דבר איתי על כבוד. אתה תשתה מהבית שלי! יש בלגן במשפחה, צריך לעשות סדר. אתה הבכור, וזה התפקיד שלך.